اجل غزل لهم سرنا. الله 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 الله. اليوم تحرق إسرائيل. بري حرام محلقين. لو يضربوا لو حرقنا. ايش يطفيها؟ يطفيها بلا الله. تحرق لو ما تطفى. ضربوا المينا. ישראל, שבוע טוב. מתחילת המלחמה הבהרתי שישראל תפגע בכל מי שיפגע בה. נגן על עצמנו בכל דרך ובכל חזית. כל מי שיפגע בנו ישלם מחיר כבד מאוד על תוקפנותו.